שלום שמואל שאול, שלום לרב אסי עזריה. שלום וברכה, שלום וברכה. שמחה גדולה לפגוש אתכם. כרגיל. בשיחה מקדימה, גיליתי לכם, גיליתי את אוזניכם שמצאתי בספרייתי ספר ישן אושן המסתורין בישראל של חורודצקי. חורודצקי. וקראתי שם סיפורים על הארי הקדוש. ואחד הדברים המדהימים, הארי הקדוש הרי היה בסיכום משהו היה סוג של גורו. ורוב הגורים שאנחנו... סוג של גורו. זה ממש לא הגדרה נכונה, דני. תן לו, תן לו את המונולוג. תן לי את המונולוג, אני מספק לך חומר להתנגד. אם בהגדרה של גורו זה מנהיג רוחני, שיש תלמידים שהם נוהים אחריו, ועושים כדברו ומעריצים את מדרך קו פרגלו, אז אם תקרא, זה ההגדרה של גורו, היה גורו. אבל בניגוד למושגים שיש לנו על גורו, וזה מה שאהבתי נורא לקרוא, הוא היה מצניע לכת באופן שאין דומה לו. האיש היה צנוע בכל הלכותיו. זאת אומרת, גם הוא, כמו רב גדול בישראל במאה ה-20, התחיל במצרים בכלל את תלמודו. אנחנו שוכחים כל, אני שוכח כל הזמן שאיזה קר גדול של חוכמה יהודית הייתה במצרים, ומשם הוא נקרא לצפת. היה רב אחר שלא הכרתי את שמו עד שלא קראתי את זה, ששמו רבי משה קורדובירו. אתם מכירים את רבי קורדובירו. משה קורדובירו? קורדובירו. דני, הם קבורים אחד ליד השני. הם קבורים אחד ליד השני, בדיוק. צמודים, לא היית אף פעם. אז אני הייתי, ומי שם לב? אתה מתרכז בדבר אחד ולא שמתי לב. ואגב, הייתה ביניהם איזשהו סוג של תחרות, אולי לא תחרות, אבל תלמידיו של קורדובירו בעצם נהו באיזשהו שלב אחרי נסה להיזכר בשם יצחק בן שלמה, יוסף בן שלמה החוקר, כתב על רמק, הוא כתב על תורת העולאות, יוסף בן שלמה לוריה, זה השם המלא שלו, של הארי, חפתי הפרופסור, רבי יצחק לוריה, כן, יצחק לוריה אשכנזי, כך קראו לו. וגם משחק, יש שם גם משחקים של אשכנז ו... נכון, הוא היה חצי-חצי, הבנתי, הוא גם היה מתפלל, מקפיד להתפלל בימות החול בבית כנסת ספרדי, כמדומני, ובשבת באשכנזי, וכל דבר היה טעמים... אז מה אנחנו רוצים להגיד? כי יש לי מלא מה להגיד עליו. אז בואו נתחיל עם זה, עם הדברים שאני התחברתי להם מיידית, שהאיש היה מצניע לכת, שהאיש היה... באיזשהו מקום מסתגף, אוכל מעט מאוד, אלא אם כן מדובר באכל פעם בשבוע מעט בשר בסעודת השבת, מקפיד מאוד מאוד על הלכות של טוהרה, הוא הולך למקווה פעמיים ביום, לבוש בגדים לבנים, זה צפת חברים, זה צפת קר שם, אז הוא לבש בגדים הלבנים, הוא היה לובש איזה בגד אדום, שיחמם את גופו, ועל הבגד האדום היה לובש את הבגדים הלבנים, ודמיינתי אותו מהלך שם בעיר הקודש צפת, ואחריו תלמידיו, תמונות, צריכות נכון. להיות תמונות... באיזה גיל דמיינת אותו? סתם, באיזה גיל דמיינת כשדמיינת? באיזה גיל הוא היה? בדמיונך, בכמה דמיינת אותו? תראה, היה לו זקן לבן גדול, חוץ מזה לא אוקיי. דמיינת אותו. לא דמיינת אותו. זה באמת אחד, זה בסדר. אבל... לא, אתה יודע, זה בדיוק המקום שבו הדמיון מוציא את הדברים מהקשרם. לכן גם התקוממתי על המילה גורו, כי קודם כל הארי הקדוש חי מעט, הוא חי 38 שנה, לא יותר. כמו הברסלב דרך אגב, שניהם מתו באותו גיל. ואת רוב זמנו הוא בכלל בילה בהתבודדות על הנילוס, כאילו הוא היה בצפת 2.5-3, לא יותר מזה. פחות, כמעט פחות משנתיים לדעתי. אז גורו ותלמידים, אתה יודע, וגם אתה אומר תלמידים והרמק, אז מספרים שהתלמידים של הרמק שאלו את הרמק מי יהיה ממשיך דרכי, אז הוא אומר, אני לא אגיד לכם, אבל בהלוויה שלי תראו מישהו שיגיד איפה אני צריך להיות קבור, תלכו אחריו. וכך היה בהלוויה של הרמק, רצו לקבור אותו במקום אחד, והרי הקדוש בא ואמר, לא, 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 לא,
צריך לגבור אותו במקום אחר לגמרי, אמרתי, היום הם קבורים זה ליד זה, ואז התלמידים של הרמ"ק הבינו שצריך ללכת, כי כשהארי הגיע לצפת, הוא הביא חידושים שהם היו קצת נגד מה שקורדוביירו אמר, הוא הביא מלא חידושים מהארי הקדוש. אז אתה יודע, לא יודע, אני בתוך ליבי, מכל הדמויות בעולם היהודי, שנניח את משה שאני מאוד אוהב, אני מאוד מרגיש קרוב בלב לארי הקדוש, כאילו הוא ידע להלך בין העולמות, הוא היה בו, לא רק גאון, היה בו ניצוץ מכל הניצוצות שיש, וצריך להבין שאת רוב חייו, הוא בגיל 9 עבר למצרים, כי אביו עליו השלום נפטר, ואימו לא היה לה כסף, ואז היא הלכה לאח שלה, בקהיר. ואח של הדוד שלו, מיד מבין שיש פה איזה פלל מול עיניו, והוא רכש לו בכסף רב את העותק היחידי של הזוהר שהיה אז בקהיר. אתה יודע, היום אתה קונה את הזוהר באינטרנט. כן. אז היה עותק יחידי בכל קהיר, הוא רכש לו את זה, והוא היה יושב כל היום מתבודד, היה בא בשישי בערב לכל סעודת שבת עד שבת בערב, וחוזר להתבודד. אז הוא היה, אנחנו בשמניזם רוצים לקרוא לרוח, כאילו לא להרגיש בראש שלה. אתה קורא לרוח של מה זה לעלות לרגל לקבר. אתה עולה לרגל לעלות לרגל לקבר בשביל, אתה יודע כמה פעמים בחיי הייתי לקברו. בטוח יותר משניכם. מלא, מלא. טבלת במקווה שם? יש את המקווה שלו גם. זה מעיין כזה. במקווה טבלתי כמה פעמים, אבל פעם אחת טבלתי ביום הציון לזכרו. והיה שם אלפי אנשים, עכשיו היית במקווה, יש לו זרם מים דק נכון. כזה שנכנס פנימה, ואחרי שאיזה 100, 200, 300 אלף דתיים שלא מתרחים ומזיעים את נשים לא, לפה, לא, לא. לא יודע מה נפל עליי, אמרתי ביום זכרו אני חייב לטבול, נכנסתי למים ואחרי זה שלושה ימים ניסיתי להתקלח, זה לא עזר, אבל הרוח שלו היא רוח מופלאה, אז אני אספר סיפור אחד קטן, דווקא לא עמוק, אבל זה סיפור שאני אוהב לספר אותו, ואני אעביר אליך את המגרש, כי אני בטוח שגם לך יש מלא מלא מה להגיד עליו. הוא מתישהו, כשהוא היה על הנילוס, אמרו לו, אתה צריך ללכת לצפת, היה לו גילוי אליהו, היה קורא לזה גילוי אליהו. היה לו גילוי אליהו, אמרו לו, אתה צריך לעלות לצפת, וללמד מישהו שקוראים לו חם, רב חיים ויטל, הוא צריך להיות התלמיד שלך, כל מה שאתה יודע, אתה צריך לעבוד לו. זאת אומרת, אם אתה מדבר על גורו, בעצם היה לו רק תלמיד אחד. התלמיד הזה כתב את ספריו, המשיך את דרכו, אבל לא היה תלמיד אחד. אבל גם הוא היה צריך לעבור מבחנים לפני שקיבל את הרשות. הסיפור הוא מספר לצפת, הוא בכלל מגלה שרב חיים ויטל לא גר בצפת, הוא גר בדמשק. אז מה הוא עשה? זה שמניזם כהלכתו. הוא לא נסע לדמשק לקרוא לו. הוא נכנס בחלומות שלו, של רב חיים ויטל, ואמר לו, אתה צריך לבוא לצפת, אני צריך ללמד אותך, באתי במיוחד מקהיר בשביל העניין הזה. הוא רב חיים ויטל, רב מפורסם בדמשק, אומר, מי זה בא אליי בחלום, אומר שהוא צריך ללמד אותי, אני הרב הגדול, וככה כל לילה הוא בא אליו בחלום, תבוא, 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 תבוא. עד אחרי ששלושה חודשים אוסף רב חיים ויטל, שלא היו הרבה תלמידים, אומר להם, תשמעו, יש איזה מישהו שכל לילה נכנס בחלומי, ואומר לי לבוא לצפת, אין לי ברירה, אני חייב לבוא לצפת. אז מה התלמידים שלו אומרים לו? תשמע, רבנו, גם הוא נכנס בחלומותינו ואומר לנו, תגידו לרבי שלכם, הוא חייב לבוא לצפת, כי אני באתי במיוחד ללמד אותו. אבל לא היה לעניין לנו להגיד לכבוד הרב, כאלה דברים. בקיצור, כמו שאמרת, הוא בא לצפת, רב חיים ויטל מכין לו שלוש שאלות, לראות כמה גדול הוא. ואז הארי הקדוש עונה לו על הראשונה, והוא מבין שמה שהוא הבין היום הוא לא מבין כלום. עונה לו על השנייה, הוא מבין שיש לו פה ניצוץ אלוהים מול פניו, ולפני שעונה לו על השלישית, הוא משלח אותו מעל פניו, ואומר לו, אתה באת לבדוק אותי, לא באת ללמוד עכשיו. ובגלל שבאת לבדוק אותי, אוף מפה, אני לא רוצה ללמד אותך. לא, והוא כמובן, אתה יודע, כמו בכל הסיפורים הטובים, קרא את גדה, וביקש סליחה, וביקש מחילה. סיפור זה קלאסי. ומאז הם היו ביחד, ואני אגיד רק עוד דבר אחד על הזיווג ביניהם, הארי הקדוש אמר לרב חיים ויטל, התיקון שלי בגלגול הזה זה ללמד אותך. אני באתי לפה בשביל ללמד אותך. והיו שאלות שהוא היה שואל אותו רב חיים ויטל ואומר לו, תשמע, זה אסור לי ללמד אותך. אם אני מלמד אותך זה מקצר את חיי. אבל בגלל שהתיקון שלי זה ללמד אותך, אני לא יכול להגיד לך לא על שום שאלה שלך. רק תדע לך שכל שאלה שאתה שואל אותי, וזה סודות שאסורים להתגלות כרגע,
קיצרת את חיי, וכך היה ככה, שאל אותו שאלות, וזהו, ומי שקורא היום את כל כתבי הארי הקדוש, מי שכתב אותם זה רב חיים ויטל ובנו. בנו, כן. הוא לא פרסם אותם, שזה מעניין. רבי חיים ויטל לא פרסם כלום. לא פרסם. בנו, כן, זה היה שמור גם אצלו בכל מיני מחברות, ובנו, שמואל, עשה מזה... אז מי שרוצה קבלה במעמקים, טופ, ממש. אנחנו, אנחנו ננתק אותו מהזוהר או נדבר על הזוהר? לא, כי כל הסיפור, אני רק רוצה לתת, כמובן תרך פרב עזרה יאמר את אשר על ליבו, אבל אני רוצה לתת את, את המסלול ההיסטורי. כאילו במאה השנייה לספירה הזוהר נכתב. ב-2013, הוא מתגלה, ואנחנו מדברים עכשיו... במאה ה-13. במאה ה-13, כמובן. ואנחנו מדברים עכשיו על המאה ה-16, אמצע המאה ה-16, שם הדברים מתרחשים, ולא ברור עד היום, לא ברור, אלא אם כן חכמיי תתקנו אותי, לא ברור עד היום מי בעצם כתב את הזוהר, האם הוא נכתב על ידי איש אחד, האם הוא נכתב על ידי קבוצה של אנשים, מה, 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 מה המקור, והשאלה היא גם בדברים האלה, האם זה חשוב? זהו, זה מה שרציתי לומר, זה לא כל כך חשוב לדעתי. יש בזה, המחקר עוסק בזה הרבה, גם גרשום שולם, גם אחריו, אני לא יודע כמה כדאי להיכנס לזה עכשיו, מצאו פשוט איגרת, רבי יצחק דמין אקו, פגש את אשתו של רבי משה דליאון, והיא סיפרה לו שבעלה היה כותב את זה ומוכר את זה, ו... בקיצור, חוקרים, זה מה שהם עושים, אז גרשום שולם הגיע למסקנה שכתב את הספר רבי משה דליון במאה ה-13, את הזוהר. אבל אחריו, היום יותר מקובל לחשוב שזה חבורה של אנשים שפרסמה את זה, כי זה באמת יצירה מאוד רחבה ומאוד, מוכיחים את זה גם לפי לשונות מסוימים. למשל, המילה גשמיות שמופיעה בזוהר, גשם, גשמי, היא מילה מודרנית, מאיפה הגיעה? אתם יודעים מאיפה הגיעה? מערבית, ג'יסם. הגשמי, אין לנו מילה גשמי לחומר בעברית לפני ה... והביא אותה לעברית, המתרגם הגדול של הפילוסופיה היהודית שנכתבה בערבית, רבי יהודה בן טיבון, שהכניס את זה גשמיות, מערבית ג'יסם הביא גשמיות. עד היום שאנחנו רואים גשמי ורוחני, זה... אז אם אתה רואה מילה כזאת כתובה בספר, אז הוא לא נכתב לפני המאה ה-13, אתה מבין? אבל בספרד דיברו ערבית, רב עזריה. גם וגם, לא, דיברו עברית וגם ארמית, ולשון המקום, מי שלט, אז הטורקים שלטו פה? במאה ה-16 כבר כן, אני חושב שכבר האוטומנים שלטו פה. בכל אופן, אז היינו אך, נכתב פה, נכתב שם, זה לא משנה. מתי זה נכתב וזה? זו תופעה מקובלת בעולם העתיק, שקוראים לזה פסודו-אפיגרפיה, שאנשים היו כותבים, יודע כמה ספרים אריסטו כתב לפי זה? שיש כאלה כותבים ספר, וטוב, כתב את זה אריסטו. זה לא גניבה כמו שאנחנו חושבים היום, משהו קצת אחר, הם נהגו לייחס את הספר לאדם גדול. ומאיפה באה המסורת שמשייכת את זה לרשב"י? אני חושב שכאילו הרשב"י עצמו הוא הגיבור הספר. בוא נגיד ככה, זה גם כל כך אמור, אני בטוח שחלקים גדולים ממנו כן באו מתקופה עתיקה יותר, אולי הוסיפו, אולי אין מושג, איך תדע, דברים כאלה, איך הם מתגלגלים. אבל זה נראה לי שאלה לא חשובה. יותר חשוב הספר עצמו, מה שהוא מנסה לעורר בך. ובאמת הארי זה תופעה שלא תאמן, כיוון שכמו ששמואל ככה הסביר יפה, הוא בעצם התגלה לשנה וחצי, שנתיים, שין למד, שין למד א', 1570-1571, ובשנה וחצי הוא לא כתב מעול שום ספר, שום דבר, ואיכשהו זה התגלגל לכך, שהוא השפיע על כל העולם היהודי, אשכנזים, ספרדים, תימנים, לא רק השפיע ברמת שקיבלו את התיאוריות שלו, כי מי מבין את הדברים האלה, אוקיי, גם ברמת הפרקטיקה ההלכתית, וזה דבר שקשה, בכלל אותה תקופה בצפת הייתה תקופה מאוד מיוחדת, מגורשי ספרד ברובם, הגירוש היה ברשנון ב-1492, נכון? לא מזמן, מספרד, ומדובר על המאה ה-16-1500, אז הם הרבה הגיעו לצפת, והתאספו שם חבורה של אנשים, רבי שלמה אלקבץ, שכתב את לך דודי, שבכל קהילות ישראל שרים אותו בערב שבת, נכון? לך דודי, לקראת קהלה. זה שלו, שיר כולו קבלי. והבית יוסף, רבי יוסף קארו, השולחן ערוך, שם, הם הכירו כולם. ורבי משה קורדובר, פרדס רימונים, וכל הקבלה של עד הארי, קוראים לזה, קבלה גרסה א', נגיד. ואז הארי גם, לא ברור איך מאותה, תקופה של יצירה של כמה עשרות שנים, כל העולם היהודי הושפע וקיבל ולקח מהם. עכשיו, לא תגיד, זה דברים, אתה יודע, שווים לכל נפש. זה חתיכת, דברים קיצוניים, רדיקליים, במובן של החשיבה היהודית הרגילה, בא מישהו כמו ארי מדבר איתך על, על האינסוף שמצמצם את עצמו כדי לפנות מקום לעולם, ואז הוא ממשיך איזה קו, ומי שקצת מכיר את כל התיאור, אז יש שם פירוט
פסיכי של כל ההתרחשויות שקורים בעולם, בהשתלשלות של האלוהות כלפי העולם, ממש ברמות דיוק ופירוט, מכניק ממש. אז אתה אומר, אוקיי, והדבר הזה יתקבל בכל קהילות ישראל. אתה יודע, אשכנזים, ספרדים, תימנים, פה. באמת יש משהו מיוחד שירצה יאמר שיש בזה השגחה, שאותם כמה עשרות שנים יצרו מהפכה, אפשר לומר, בכל העולם היהודי. מקצהו עד קצהו. זהו. הסיפורים עליו אין קץ, הרב שמואל שם סיפר כמה. מה אלה סיפורים? דרך אגב, יודעים שאומרים שהוא ידע לעשות קפיצת דרך. הכל, הוא לא כתב דבר. דיבר עם התלמיד שלו, רבי חיים ויטל, מת. בניגוד לרמק שהיה עם תלמידים ולרבי יוסף קארו ודאי, כן, הבעל שולחן ערוך היה דמות, מה זה דמות? אבל הוא הרי בא לשנה וחצי ונעלם, וכל העולם, אפשר להסתכל על פרקטיקה היומיומית של יהודים בשבתות, בחגים, בימי חול, בתפילה וזה, סידורים, תפתח, הכל רשומים של דברים שהארי הכניס. הוא היה שמן גדול, עבד עם מרכבות, תקרא לפני סידור כתוב, תפעיל מרכבת עין, חמש פעמים של השם, גימטריה 130, גימטריה עין, כל מיני דברים שלא נעמיק פה בתוכנית, אבל... כן. כל החופגותה שם, אני מאוד מאוד בלב... עדיין, כן, יש לתלמידו, לרבי חיים ויטל, ספר שנקרא שערי קדושה, שהוא מדריך אותך איך להגיע לייחודים ועליות נשמה. מתחיל, הקדמות, ואז החלק הרביעי לא הודפס, אני שנים חיפשתי את זה, כי בחלק הרביעי של הספר, הוא אומר, פה אני אתחיל לפרט לך תכלס טכניקות, לפני זה הוא מדבר איתך על, קודם כל תכין את עצמך, אל תכעס, לא כועס אף פעם, לא אוכל, כאילו תנאים שבאמת אתה צריך להיות חצי מלאך, לא דוק התחיל בזה, תגיע למצב שאתה לא כועס אף פעם, תגיע למצב שאתה נעלב, שאתה לא בן אדם. אחרי זה, כן. איזה דברים יפים, אומר על הכעס. אז זהו, ועכשיו רק בחלק הרביעי נעלם, ומצאתי אותו איפשהו, ואני לא, הוא מתאר ממש איך לשבת בחדר, להגיד איזה מנטרה, לעשות, יש שם ממש תיאור תהליך טכניקות, מה הם היו עושים, מתבודדים, ואולי אם זה מעניין אותך הרב שמואל, אני... מאוד מעניין אותי, בבקשה, שלח לי עותק. אני ארגן, נמצא אותו, ואת החלק הרביעי הזה אני אשלח לך. אז רק אני אספר איזה סיפור קטן עליו על יוסף קארו, יוסף קארו רצה לבוא וללמוד אצלו קבלה, אז הרי הקדוש אמר לו, אתה אין לך תיקון בקבלה, אתה כבר קבלה למדת בגלגולים אחרים, אתה יש לך תיקון בפשט, כאילו הלכות. כן. דרך אגב, גם הוא לא קבור רחוק, כאילו 100 מטר נכון, למטה נכון. בתוך הבית קברות, הם כולם קבורים זה ליד זה. ואז קארו התעקש איתו, רב יוסף קארו התעקש איתו, ואז הוא אמר לו, בוא נעשה סיכום. אני יום שישי יורד לטבול עם התלמידים שלי בנחל עמוד, אם אנחנו חוזרים ואנחנו נפגשים בדרך, אני מקבל אותך ללמוד. אמר לי יוסף קארו, למה לא? כאילו מה, יותר פשוט מזה, אבל ליתר ביטחון, בשביל שלא יפספס אותו, ישכים קום, בשביל לעמוד עליהם הדרך. לרוב זה שישכים קום, התעייף מתישהו, ונרדם. וכשנרדם, בדיוק עברו הארי הקדוש וחבורתו, ולא פגש אותם. ואז הוא אמר לו, אוקיי, אני מקבל את מה שאתה אומר, אין לי תיקון בקבלה, התיקון שלי זה רק בהלכות. ומה שאני אוהב בסיפור הזה, שלכל אחד יש את התיקון שלו, תלמד, זה משנת, אתה צריך לבדוק איפה התיקון שלך, אל תלמד דברים שלא קשורים לתיקון שלך. אני חושב שזה בתוך חיי, אתה יודע, למדתי באוניברסיטה, ולמדתי בבית ספר, וגם למדתי שמניזם ויוגה ובודיזם והכל, ובסוף, בסוף, בסוף, כמו שאומר הארי הקדוש, הדבר הכי חשוב, זה תלמד איפה שיש לך תיקון. שמה... הוא אומר, ניצוצות גבוהות. תמצא את המקום, אני גם, זה משהו שלקחתי, כן, הרב דליק. מצאתי משהו שרציתי להקריא לכם על מידת הקרסקי, בסגמו של דבר, זה משהו שאנחנו מחברים את, לחיי היומיום, כן. וככה הוא אומר, סיפור עליו שמעולם לא כעס. הכעס עליו הייתה המידה המגונה ביותר. אפילו הכעס בשל מצווה, הוא היה אומר, אם כל עבירה פוגמת איבר אחד באדם, מידת הכעס, פוגמת בנשמה כולה ומחליפה אותה לגמרי, ובמקומה נכנסת נשמה מצד הקליפה. כך סיפור עליו, ועכשיו עוד משהו שמחובר אליי, שהוא היה חס על בעלי חיים, הוא מעולם לא נגע אפילו באצבע קטנה ברמס. ויום אחד באה אליו אישה ואמרה לו שהיא עקרה. והוא אמר, מה אני יכולה לעשות? הוא אומר, אין מה לעשות, יש פה, אני ראיתי בחצרך שיש תרנגולים קטנים, והתרנגולים הקטנים היו עולים על סולם קטן לשתות מים מתוך כלי, ואת הזזת את הסולם, והם לא יכלו לשתות, ובגלל זה את הקרה.
מדהים. אז הנה עוד סיפור מחיי היום של הארי. אי אפשר רק שלא להגיד מילה משהו מתורתו, כאילו שאנחנו מדברים כזה מסביב, וגם כמה שאפשר, אבל העניין הזה, שהוא הכניס את מה שנקרא צמצום, שבירה ותיקון. ובשתי דקות אולי, זאת אומרת, התפיסה היא מאוד, מאוד, הייתי אומר, רדיקלית, כי הנקודה שלו, כאילו שבירה בעולמות העליונים. ישראל בגלות, זה מתאים גם למצב הזה, העולם כאילו לא כסדרו, והוא מתאר מצב שבו כביכול האלוהות, אם תרצה, התפוצצה, וזה לא בדיוק, כן? וניצוצותיה פזורות בכל, בעולם השבור כולו. ותפקידנו, אפשר לומר, ותפקידנו כיהודים בכלל, זה לברר ולהעלות את הניצוצות. בכל אוכל שאתה אוכל ומברר עליו, אתה מעלה ניצוץ. שבכל פעולה שאתה עושה, כל מפגש שלך עם העולם החומרי, אתה גואל ניצוצות אלוהים ששבועים שם, אפשר לומר. והמטרה של כל המהלך הזה, זה כמו להדביק חזרה את האלוהות שנשברה, אם אפשר להגיד דברים כאלה. איך תפיסה כזאת נכנסה לעולם, כאילו זה נשמע כל כך חריג. אבל זה, מה שזה עשה, זה נתן לאנשים, בגלות ובכלל גם, משמעות לכל פרט שהם עושים, בכל משהו שהם אוכלים, כל פעולה שהם עושים, הם בעצם פוגשים וגואלים ניצוצות אלוהים ששבועים בתוך הקליפות, נאמר ככה. וכל דבר הוא קשור בעצם להבאת העולם לגאולתו, אבל בדרך מיסטית, כן? בעוד שלפני זה היית אומר, טוב, תתקן את העולם, תעשה פוליטיקה, תעשה, לא יודע, חברה. פה הגאולה של העולם הפכה להיות גאולה מיסטית, אחר כך זה גלגל גם את שבתאי צבי וכל מיני כאלה שנסמכו על הרעיונות האלה, אבל במובן הזה, זה, זה, זה משנה לאדם את, את ההסתכלות שלו על החיים, אם הוא לוקח את הדבר הזה, בכל פעולה, בכל מפגש. עכשיו, אנחנו מבררים ניצוצות, אנחנו בעצם מוציאים וגואלים עוד ניצוץ, ועוד ניצוץ, ועוד ניצוץ ששבוי בתוך החומר. וכך אנחנו משיבים כביכול את האלוהות למצבה המקורי, והעולם יגיע לתיקונו. בשתי מילים, רק על ה... אז קודם כל, הללויה על השפה שדיברת, ורק נגיד דבר אחרון המאזינים, לפני שנלך הלאה אולי, אולי לא נלך, כדאי להישאר, ושאשלג בעצם אמר שהוא סוג של גלגול של הארי הקדוש, והוא פירש את כל הכתובים שלו ברמה שאפשר להבין, כאילו, כשאתה קורא את הארי הקדוש, זה הכל שפה של ניצוצות, קודם, טיפות, כן. ליבושים, פיוטי לגמרי, אשלג עשה את זה אולי יבש קצת, לפעמים לידי, לדעתי, קצת יבש מדי, כי יש משהו בפיוטיות של נכון. ניצוצות ולבושים ו... העלאה, שהוא כאילו, יש פה ספיריט, אין מה לעשות. נכון. שווה לקרוא גם את זה וגם את זה, אם לא הבנתם כלום ממה שכתב הארי, אל תתייאשו. ואם הזכר, אולי אני אקריא משהו קצר, שכשכתבת על הזוהר חשבתי עליו, שמשהו מהזוהר, אחת הפרשות שגם הארי מאוד אהב, פרשת משפטים, היא נקרא סבא דה משפטים, זה, הוא עוסק באהבה, כן? ויש שם קטע מאוד יפה, הוא יקרא אותו מתורגם לעברית, אגב זה מתוך, יש מדרשה באורנים, מדרשה חילונית לדעתי, שמוציאה מסכות כאלה. הם לקחו פה מסה של ביאליק, ועשו אותה כמו תלמוד, וכל משפט הוסיף ומקורות, פשוט נפלא, ממש, על כל דבר, כולל שירים, ומהגמרה, ומהקבלה, ומאחד העם, ומחוקרים, משהו מקסים. אז בין השאר, אני מביא את הקטע הזה, ואני אקריא לכם אותו, שמדבר על התורה או על החוכמה, שאדם חושב שחוכמה זה משהו מת, אבל לא. בזוהר, במיסטיקה, בקבלה, חוכמה זה דבר חי שאתה מתקשר איתו. השכל העליון זה לא איזה משהו שלמדתי מתמטיקה. זה... אני אקריא את זה. אז אומר ככה, משל למה הדבר דומה? לאהובה, שהיא יפת מראה ויפת תואר, והיא סגורה ומסוגרת בהיכלה, ולה אוהב יחיד, שאין בני אדם מכירים בו, אלא נסתרו. אוהב זה, מתוך אהבה שהוא אהבה, עובר הוא על שער ביתה תמיד, ונושא עיניו לכל עבר. והיא יודעת שהאהובה הוא הסובב על שער ביתה תמיד. מה היא עושה? פותחת היא פתח קטן באותו היכל נסתר שהיא שם, ומגלה פניה לאהובה, ומיד היא חוזרת ונעלמת. כל אלו שהיו בקרבת אוהבה, לא ראו ולא התבוננו, אלא אוהבה בלבד, וקרבה וליבו ונפשו יצאו אליה, והוא ידע שמתוך אהבה שהיא אוהבת אותו, נגלתה לו רגע אחד, כדי לעורר בו אהבה. כך הוא דבר התורה, היא אינה נגלת אלא לאהובה. יודעת התורה שאותו חכם לב סובב על שער ביתה בכל יום, מה היא עושה? מגלה היא את פניה אליו מן ההיכל ורומזת לו רמז, ומיד חוזרת למקומה ומסתתרת. כל אלו שהם שם אינם יודעים ואינם מתבוננים, אלא הוא בלבד. וקרבה ולבו ונפשו יוצאים אליה, ועל כן התורה נגלית ונכסית, ונוהגת באהבה לגבי אהובה, כדי לעורר בו אהבה. וואו.
פלא של קטע, כן. הוא עושה חשק ללמוד. לא, אבל אני אומר לך, התורה זה לא הטקסט. הוא אומר לך, התורה זה דבר חי, שאתה מנהל איתה איזה יחס, שאתה צריך קודם כל להיות באיזשהו איפה את, איפה את, ואז מדי פעם רמז והיא נסתרת, שזה נורא מעצבן, אבל אתה צריך להבין שזה נועד כדי למשוך אותך, כן. שוב, משחקי ניצוצות. כן, כן. בסדר. וואו. נשים לכם את הקטע הזה אחר כך בקבוצה. טוב, להוריד אתכם לקרקע? לא, לא, בטח. למה שיוריד אותנו לקרקע? תתחלנו לדבר פה דברים חשובים. אנחנו, תשמע רגע, תשמע רגע. אולי נמצא בחיי היום-יום דברים שהם... הקרקע מתחילה לבאור, שמואל. הקרקע מתחילה לבאור. אנחנו היום המון מומחים, אלפי מומחים בעולם, באמת טובי החוקרים, קוראים לתקופה שאנחנו נמצאים בה, תקופת ההכחדה השישית, ואנחנו נתונים כרגע באיזשהו תהליך של הכחדה, שצריך איזשהו סוג של נס, הנס יכול לבוא, הוא יכול לקרות על ידינו, אם נבין את הסכנה לבריאה, ונעשה מעשה מהר, באופן באמת גורף וחד משמעי, או שנמשיך לנוע בעיוורון אל אלוהים מקים ומחריב עולמות, ועולמנו זה יחרב, ונהיה כמו הדינוזאורים לפני מיליון שנים, מיליוני שנים, לשם אנחנו הולכים. למה אני מספר, למה אני אומר את זה? כי שלחתי לכם בידיעה מוקדמת שמשמו אופר אילני, או אחד הכתבים המוכשרים שכותבים בארץ, מספר על זה שהוא יצא למסע לעקוב אחרי נשר, גוזל נשר, בודד שהאבא שלו מת מהרלה, אגב, הרלה של וולטרן, אתם יודעים שאנחנו צורכים וולטרן, אבל אם ציפור טרף אוכלת בשר של מישהו שהשתמש בוולטרן, היא מתה. בקיצור, בהרעלת וולטרן הוא מת, ונשארה רק האימא והגוזל, והמטרה היא לעקוב ולשמור שהגוזל הזה ימשיך לחיות, ועוקבים מרחוק עם טלסקופים. והוא יושב שם וחושב ואומר, רגע, איפה אני נמצא פה עכשיו? אסור להגיד את המקום כמובן, אבל אני נמצא פה עכשיו באזור גבעתי, הררי, שכולו בעצם שרידים ימיים, שרידים ימיים, היה פה פעם ים, והיו פה פעם יצורים חיים, והיצורים האלה נכחדו, ואני נמצא על השרידים שלהם, ואולי... שוב, אולי אני נע לקראת תקופת ההכחדה הבאה. אני אומר את זה כדי לזעזע אתכם, ואני לא רואה ששריר נע בפניכם, אתם מוכנים לנוע אל ההכחדה בלי שום בעיה, אז בסדר. לא. כן. אתה יודע, אני קיצוני בדבר הזה, כי יש לי שתי מחשבות בו זמנית, זה לא שתי מחשבות, זה שתי גישות. הגישה הראשונה זה יהירותו של האדם, האדם כל כך יאיר, ממש כאילו באל, שהוא כל הזמן חושב שהוא יכול להשמיד את הבריאה, והוא הבריאה היא תחת השכחתו וכו וכו וכו. במקום הזה אני אומר, חייבים כל הזמן להיות צנועים, צנועים, צנועים. אם דיברנו קודם על הארי הקדוש, אז יש ניסים גם בבריאה, ולבריאה יש את הרצון שלה משל עצמה, הוא לא רק קשור לאדם. ולכן בכל הגישות האלה אני תמיד חושב שלפני הכחדות ודברים כאלה בוא נהיה צנועים וניתן לספיריט מקום, אנחנו רק חלק מהרעיון הזה. והדבר השני שהוא גם... זה הגישה הטראמפית, לעשות... שאתה יודע, כן. מה? זה הגישה? הדבר... זה הגישה הטראמפית. טראמפית? לא, לא, ממש לא, ממש לא. לא, לא, כי אני יודע מה אתה אומר תמיד, אתה אומר את הדבר ההפוך, עכשיו תגיד, אבל בעיקרון... רגע, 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 תן לי לגמור, זה גם וגם, לכן אמרתי שתי גישות. הגישה השנייה זה שאין מה לעשות, אני צריך להקשיב לטבע, אני חלק מהטבע, וכל דבר שאנחנו עושים לטבע חוזר עלינו, וכרגע הוא חוזר עלינו בדומורן גדול, ואי אפשר להתעלם מזה. אז אני גם אומר, בוא נהיה צנועים, נפסיק לחשוב שאנחנו כל יכולים, ובו זמנית בוא נראה מה אנחנו עושים ואיך התנועה שלנו מול הבריאה משפיעה, והיא משפיעה לרעה כרגע, ואנחנו חייבים תיקון מהיר. אבל אפילו אם דיברת על הכחדת המינים הזה, זה שבן אדם חושב שזכות הקיום שלו יותר חשובה מזכות קיום של נשר,
או כשאתה בונה סכר, הזכות הקיום היא יותר חשובה מכל מי שחי בחתך הזה של האגם אחרי זה, שפתאום מכסה שטח שלא היה מכוסה קודם, או כשאתה לוקח כביש ואתה הורס אין ספור מחיה מתחת לאבנים וכו' וכו' וכו'. זה יהירות לשמה, אז אני חושב שכשמחברים את שתי הגישות האלה, אפשר לאמץ גישה שהיא הרבה יותר בריאה ולהיות חלק מהטבע ולתקשר עם הטבע. לגמרי, כאן ועכשיו, ממש עכשיו, דליק. לא, הרבה פעמים אני אספר לך, עזריה שמואל מדבר על, עם האדמה, על פאצ'ה מאמה כגוף חי, כגוף חי ומגיב, כגוף חי ואוהב, כגוף חי ונוקם. ספירת המלכות בקבלה, אם מקשרים את זה לקבלה, ספירת המלכות, זה האדמה. בדיוק. והיא נוקמת, אוהו. בדיוק. אז זהו, אז... סליחה שיצרתי אותך, כן. רציתי להוסיף נתון שנחשפתי אליו לא מזמן, אולי לא הפתיע אתכם, אבל כמה אנשים, אפרופו, בזמן הארי, במאה ה-17-16, כמה אנשים היו בעולם? 500-600 מיליון בערך, כן? בזמן חורבן הבית, עוד 19 באב, 200 מיליון. והעם היהודי היה איזה 3 או 4 מיליון, זאת אומרת, היינו משמעותיים יחסית באחוז. במלחמת העולם השנייה היו מיליארד בני אדם, זה כבר התפתח ציני. היום יש 10 בערך, נכון? זאת אומרת, וזה טווח של 50-60 שנה. יש איזושהי, כשאתם רואים את הגרף של העלייה באוכלוסין, זה פתאום נהיה ככה. כדור ומשאבים וכל הדבר, רק לבד אפשר לחשוב, מה עושה הגידול כזה באוכלוסייה של מין מסוים? פתאום מי... לפני 200 שנה מדובר על פחות ממיליארד, ועכשיו 10 מיליארד, וכולם אוכלים ושותים ומפרישים וכל הסירקולציה. זה סוג שמעלה חששות, ואני לא מופתע מזה שהורגים את הכדור, האנשים היו הורגים פילים בשביל השנהב, כן? סתם בשביל לסחור בזה, כן? זה הרי לא יאמן. אבל התודעה שלנו קצת אחרת, אני חושב שגם התפתחה קצת התודעה, היחס לטבע, פעם הם חשבו שהטבע זה משהו מאיים שהולך להרוג אותי, אז... ואני ארוג אותו קודם, הרווחתי. היום אנחנו קצת יותר מתפתחים בעניין הזה. אני לא חושב שברמה הקולקטיבית, כן? מה שעושים מפעלים, מגדלים על הים, כל הדברים הנוראים האלה. אז כן, ודאי, מה שאפשר לעשות בעניין הזה, צריך לעשות. הוא לא הבין כמה אנחנו מוכשרים. לא, מצד שזה מה ש... לא תאר לעצמו שאנחנו... זה לא, זה הרפואה, אני חושב. זה אנטיביוטיקה, אני חושב, נכון? הפיצוץ אוכלוסין זה בגלל אנטיביוטיקה, או דברים? פעם היו מתים בערך 20-30 אחוז. סניטריה 20-30 אחוז מהילדים היו לא שורדים, נכון? וגם זקנים. זה המצב. אני גם מסכים, אבל אני בטוח שאנחנו לא יכולים להרוס את הבריאה, לדעתי. זאת אומרת, גם אם נעשה הרוס, מקסימום אנחנו נחטוף על הראש, ואנחנו נארס, לא? זאת אומרת, זה אינטרס שלנו אולי לשמור. אני לא דואג לבריאה, אני דואג אולי למין האנושיים כבר. אלא החיים של הילדים והנכדים שלנו, שאולי יצטרכו לחיות פה תחת 50 מעלות, אני לא יודע. האינטרס הוא פה הוא שלנו, וזה איוולת שלא תתואר, אינטרסים של גורמים קפיטליסטים שמעוניינים רק לבנות וכן, ולמקסם רווחים, אז ודאי שצריך... אני אומר תמיד שאם האדמה היא בחמלה אלינו, תרשו לי כן להתייחס אליה כאל ישות רוטטת וחיה ושיש לו אבולוציה, פעמיים, גם כי אומרת, אוקיי, אתם פוגעים בי והורסים אותי ואני עדיין נותנת לכם להיות פה, והדבר השני, כאילו, אתם מחלים את זמנכם בלריב אחד עם השני, אתה דמיין שאתה גר בבית והילדים שלך כל הזמן עסוקים בלריב ולהיות בתחכים אחד מול השני, אז מה ההורים חושבים, כאילו, מה נהיה פה, כאילו, אולי נחליף איזה משהו, ואנחנו פה זה בכלל, אנחנו דרך אגב גרים באזור שאם רוצים לפנות אותנו, אז זה מהר מאוד, כאילו, אני אומר, כשימאס לבריאה מהקונפליקט פלסטיני-יהודי, אז אנחנו באזור סטרפי מתאים, 9 בסולם ריכטר 1. לגמרי, או איזה צונמי, או איזה לא חסר, לאמא האדמה, לא חס ושלום, כן, שאלה. כל האמצעים נמצאים כבר, אנחנו כרגע בזמן חסד, לגמרי. אתה בטוח מכירים את הסיפור, רבי יהודה הנשיא. היא גם יכולה לקבל תגבורת מכוכבים אחרים, זה מטאור משמעותי. אני אומר, אתה בטוח מכיר את הסיפור על רבי יהודה הנשיא, נכון, דליק? רבי יהודה הנשיא, שפעם אחת הגיע אליו איזה עגל, שהיה בדרך לשחיטה. אתה מכיר את זה? שלקחו עגל לשחיטה, או בקורבן או סתם לאכול, והעגל בא נצמד לו לרגל, כמו חיבק אותו ככה, את רבי יהודה הנשיא, שהיה נשיא הדרור, הוא אמר לו, לך, לכך נוצרת.
כאילו, הוא ענה לו, לך, כאילו, זה, מה, ככה, זה תפקידך, אתה קורבן, לך, כאילו, אמר, ככה הוא ענה לו. 13 שנה של כאבי שיניים או מאיים, לא זוכר, הוא חטף על, על המשפט הזה. פה הסיפור על הארי, כן, ככה מספרים. או שבעיות שירותים, לא זוכר, היה לו שם, היה לו 13 שנה, ואומרים שזה בגלל זה. שהוא ענה לו ככה, לך, לכך נוצרת. במקום שלא היה בו חמלה כלפי, אפילו עגל שהולך לשחיטה. יש סיפור נורא יפה שהופיע באחד המוספים של סוף השבוע, על נערה בת 17, בת להורים ביולוגיים, שטסה במטוס מעל האמזונס, והתחילה סופת ברקים, והמטוס מתרסק, והיא מוצאת את עצמה פתאום באוויר, בגובה הזה, הגובה הוא 3 קילומטר, מוצאת את עצמה פתאום באוויר, והיא נוחתת על העלווה הרכה יחסית של הג'ונגל, וואו. והיא נוחתת עם המושב שלה, הוא היה ריק בשתי הזזים, עושה כמה סיבובים, נוחתת עם המושב שלה, ומגיעה בשלום עם פציעות, עם שבר באגן, עם איזה שבר קל ברגל וזה, מגיעה בשלום אל הקרקע, הניצולה... מה סיפור מהאגדות, דליק, 3 קילומטר, וזה ממש נשמע, איזה תאוצה הזאת? קוראים לה, אני אגיד לך איך קוראים לה, קוראים לה יוליאנה דילר, יוליאנה דילר, והיא נוחתת והיא עושה מסע אל... מחפשת אבא ואמא, לחפש בני אדם. היא עושה מסע ויש שם קיימנים ויש שם... איפה? איפה היא נפלה? באמזונס, באמזונס, בתוך בלב הזה. ואלפי סוגי דבורים ונמלים וכל טורף אפשרי של כל נחשים מרסיים והכבישים מרסיים, והיא מצליחה להגיע. כמה זמן? הרבה ימים, הרבה ימים היא שורדת, היא שורדת בג'וגל, ואימא שלה אמרה לה, תשמעי, אם קורה לך דבר כזה, תחפשי מקור של מים. ברגע שיש מקור של מים, זה רצות לשמואל, כי הוא... היחיד שיכול לקרות לו בין שלושתנו זה הוא. דליק, תראיין את יוסי גינסבורג, בחזרה מטוויצ'י, אתה מכיר את זה? טוויצ'י, נכון, בדיוק כמו שנזכרת. זה סיפור ממש די דומה. והיא מוצאת איזה פלג קטן, הולכת, מגיעה אל הנחל, הולכת לאורך הנחל, ואז מוצאת, יש שם כפר של ציידים, ומשקים אותה, שופכים לה בנזין על הפצעים שלה, כי היו שם מלא רימות כבר בתוך הפצעים שלה, ומטיסים אותה משם והיא נשארת בחיים. הסיפור הוא שהיא נעשתה ביולוגית וזואולוגית מאוד מאוד ידועה, ועשתה מחקרים על כל האזור הזה, וגרה שנים בתוך הסיפור הזה. אם תרצו, זה מין שליחות שקיבלה מהשמיים והנחיתה הזאת. אגב, העניין הזה של ללכת אל מקור המים, כשהייתי ילד, היינו הולכים כאילו לצוד ארנבות, מעולם לא צבנו אף ארנבת מסכנה, אבל הם הולכים כאילו ילדים, תקופה של וינטו, אינדיאנים, קשתות, חיצים, הולכים לצוד ארנבות. והפרדסים באזור רחובות היו ענקיים, הם היו מבחינתי כמו ג'ונגל ענק, וכיוון שאין לי חוש כיוון, הייתי טועה תמיד בזה. ואז אחד החברים שלי, שלימים הפך להיות גיבור ישראל, משה דרימר, אמר לי, חפש צינור. חפש צינור, תלך לאורך הצינור, ועם הצינור, עם המים, בדיוק מהסיפור שלה, תוכל לצאת מהפרדס, אחרת תסתובב במעגלים כל הזמן. אז ככה הייתי יוצא, כמובן שהייתי הולך בכיוון ההפוך והארוך, ולא בכיוון הקצר, אבל בסוף הייתי מגיע. למה סיפרתי לכם את זה? למה סיפרת? סיפור מדהים. קודם כל סיפור טוב, כסיפור הוא סיפור טוב, ובית, למה אני מספר, אתם צריכים להגיד. אני לא יכול לדעת. נכון, נכון. זה כמו נבוכדנצר, נכון? בספר דניאל. שהוא קרא לכל החכמים, אמר להם, חלמתי חלום, תפתרו לי אותו. מה החלום? לא יודע. אתם תגידו לי מה חלמתי ומה פתר, מה הפתרון. הוא לא יודעים, התחיל להרוג אותם אחד אחד. הוא הוציא בדניאל ואמר לו מה הוא חלם ומה הפתרון. בסדר? אז אנחנו כמו החכמים של נבוכדנצר. למה סיפר? רגע, והיא חזרה לשם או משהו, נכון? מה, מה? היא עברה, היא הפכה להיות חוקרת, כאילו, זה היה שליחות, היא מילאה את שליחותה. טוב, זה באמת מדהים. אם אתם לא תעלו, אני אעלה פה עוד כמה עניינים מרציים. לא, אתה יודע, מה שאני אגיד על זה רק, דליק, זה...
אני רק אגיד דבר אחד פשוט, אל תפריעו לבריאה לעזור לכם. אם אנחנו מניחים לבריאה, לקסם של הבריאה לעבוד בתוך חיינו, זה, זה, זה הבטחה, זה מג'יק. יש מג'יק בתוך הבריאה הזו. כל הסינכרוניזציות האלה, אתה יודע, קודם סיפרנו את הסיפור של הארי הקדוש וחיים ויטל, סיפור מדהים. זה בדמשק וזה במצרים, ופתאום כן. הם מתקשים, כאילו. לך תדע. אז כדי להיות פתוח, אני, אתה יודע, אני מאמין גדול בהשגחה פרטית. אני גם חושב שלהשגחה פרטית בתוך חיי נתתי הרבה עבודה, אז תודה רבה, אני מודה לה כל הזמן. מתגרה בה. וכל אחד מאיתנו יש את ההשגחה הפרטית שלו ואת הדברים שלו, היא נתנה, אתה יודע, זכתה, נפלה, חזרה. תסתכלו על המג'יק בתוך החיים, חשוב להבין שיש מג'יק, לא כל דבר הוא כזה רציונלי, רק זה חשוב מאוד. נכון מאוד. בעולם המודרני קצת, איך כתבו, מישהו כתב פעם, שאם זה שביטלו את אלוהים, ביטלו גם את הקסם מן העולם. קצת לקחו את הקסם. אפילו לספר עמי ותמי לילדים עכשיו, זה נחשב לא חינוכי, או לא יודע, אחים גרים, זה נהיה פתאום משהו, לא יודע, שמעתי על זה. בסדר, צריך לספר, ראיתי ספרי ילדים מודרניים, זה כזה נורא מכובס וזהיר. לנו סיפרו על מחשפות שאוכלות אתכם. אני לא אומר. כל מחקר משהו בזה, אני אראה מחקרים שיסבירו לך כמה זה נפלא, סיפורי הזוועה. כן? אוקיי, תן לי את זה. וכמה הם מכינים את הילדים לחיים. אני מעדיף, כן. כי גדלנו על הסיפורים האלה ויצאנו, לא יודע אם נורמליים, אבל זה לא. כאילו, קצת יותר מדי מגדלים בכפפות. אז קצת הקסם, לילדים יש קסם. ואיכשהו כשאתה מתבגר, בטח בעולם המודרני, שהכל המדע וטילים לירח, ואנחנו... אז לא לאבד את הקסם. לא, גם לא רק זה, שהרבה פעמים ההכרה חושבת אומרת לך, זה לא הגיוני. אתמול הלכתי לבקר חבר שלי שנולדה לו בת, מזל טוב. מזל טוב. ואז הוא אמר לי, זה יום שיש חנייה בתל אביב, אל תחנה בחניון, אתה תמצא חנייה. ואני נסעתי עם האוטו שלי וראיתי שאני לא מאמין שאני אמצא חנייה. ואמרתי לעצמי, הוא היה מוצא חנייה כי הוא מאמין שיש חנייה, ואני לא אמצא חנייה כי אני לא מאמין שיהיה חנייה. ואז אמרתי, אתה חייב לתת יותר קרדיט בחיים. אם הוא אמר לי שאני אמצא חנייה, אז אני צריך להאמין לו. ואז התרכזתי בלהאמין לו. ומצאתי חנייה תוך שתי דקות. אבל אם לא הייתי מתרכז, זה כמו, אתה יודע, אני יודע, יש ביהדות, יש איזה משפט שאני מאוד אוהב, שני משפטים שאני מאוד אוהב, אחד זה שביתי אדוני לנגדי תמיד. זאת אומרת, כל מה שאתה רואה, זה הבריאה, זה לא זה כן וזה לא. והדבר השני, דאו מי הוא עומד לפניך. דאו מי הוא עומד לפניך, זה לא שבא לך, אתה יודע, כמו שאתה דמיינת את הארי הקדוש, איזה בבא עם זקן וכו' וכו'. לפעמים ילד יכול לבוא לך ברחוב ולזרוק לך סתם איזה מילה שטותית. ילד בן שש, אתה אומר, מה זה ילד? מה לא ולחוכמה? ואם תקשיב טוב לילד הזה, דע מי הוא עומד לפניך, אתה יודע, יש טיצ'ינג מטורף בתוך דע מי הוא עומד לפניך. תקשיבו מה הבריאה אומרת לכם. כמו לימדתי בזום, מי שאמרה לי בסוף, אז למה שלא תעשה לימודים בחול, דרך הזום? עכשיו, אני לא אוהב את זה, אז האינסטינקט שלי זה להגיד לא. ואז אמרתי, דאו מי עומד לפניך, אם הבריאה שלך לך את ההזמנה הזאת, תחשוב, אל תגיד ישר לו, תהיה פתוח. אז כאילו תנו לקסם לעבוד, הקסם עובד, דאו מי עומד לפניך, זה זה שכל הזמן יכול לעשות קסמים. אתה יודע אבל מה בדרך כלל קורה, לא בדיחה, אבל זה סיפור, מספרים שיהודי מסתובב מחפש חנייה, תל אביב, כן? אין, מסתובב, אומר אלוהים, תשמע, תסדר לי חנייה, אם אתה מסדר לי חנייה, אני ממחר, נותן צדקה, מניח תפילין בבוקר, מתחיל ככה וזה וזה, פתאום הוא רואה חנייה, סלוט כזה מאוד יפה, אומר, אלוהים, תודה, הסתדרתי. ברור. איך הגענו לזה שתל אביב, שהניסים, ניסי החנייה בתל אביב. חנייה בתל אביב, כן, מי שגר, גרתי שם שנים, זה באמת. איך אומר ראש עיריית תל אביב, אין שום בעיה חנייה בתל אביב. אין חנייה בתל אביב. הכל פתור. כן. טוב, אני רוצה לספר סיפור, כדי להעביר אותנו לנושא הבא. אין לנו הרבה זמן. כמה יש לנו? שתי דקות. שתי דקות, זה המון זמן. היו פעם שני קוסמים, צ'יקו ודיקו, הם סיפור בפני עצמם, פעם אני אספר לכם על זה, והם זוכרים. אצלי בתוכנית. לצ'יקו הייתה אימא, ואימא אימא של צ'יקו חלתה, זה כנראה, לא חשוב, אני לא אקלקל את הסיפור, אני אגיד לכם מה היא חלתה, והיא שכבה באיכילוב בקומה השנייה,
ורופאים עמדו ליד, בין מיטתה לבין המיטה של החולה ששכבה לידה. והם התחילו לדבר מה שנהוג, זה היה לפני אילו שנים, היום עושים את זה פחות, אבל עדיין עושים את זה, לדבר מעל לראש החולה, וסיפרו שהיא, יש לה קאנצר, זה, חושב שהיא לא מבינה, ושימי הספורים. אוי, לא. היא שמעה את זה, הרופאים הלכו, היא פתחה את החלון וקפצה. אוי. היא, למזלה שברה, ריסקה את שתי הרגליים, היה להחלמה מאוד ארוכה, אבל זה היה הסיפור. הסיפור הזה, למה אני אספר אותו? כי יש עוולות שנעשות, אנחנו מדברים עכשיו, אתה יודע, עברנו את הקורונה, מדברים על 600 משרות שהיו, שרצו לפטר את הרופאים והשאירו אותם, עכשיו רוצים לפטר אותם, בעוד שחסרים לנו עוד 600, כלומר 1,200 רופאים. והרופאים ישנם, אני אומר לכם ממקור ראשון, הרופאים ישנם, התקנים אינם. זאת אומרת, אין תקנים, והסיפור הוא מאוד מאוד קשה, אין גם פיזית מקום, רופא אחד, מנהל מחלקה, אומר שהוא מבקש שיתבעו אותו, הוא אומר, אנא תבעו אותי, כי יש חוק הגנת החולה, ולפי חוק הגנת החולה, אסור לי לבדוק חולה במסדרון, אסור לי להתקרב לחולה במסדרון, כי היא נחשפת, כי שומעים כל מה שאני אומר מאחורי הווילון וסודותיה הרפואיים, תבעו, זאת אומרת, יש לנו כל כך הרבה מה לעשות בתחום הכל כך חשוב הזה, שאולי נניח להשגחה הפרטית ונשאר עם הרמב״ם, היה רופא נהדר, ונעשה רפואה כמו שצריך. אמן. אבל אולי נרים את זה קצת, שלא נגמור בטעם לא טוב, אני חושב שאתה יודע, בתוך בן אדם, יש סיפור קבלי שאומרים, בן אדם חוזר הביתה, גם רעב, גם עייף וגם מלוכלך. אז מה הוא יתקלח? ראשון, יאכל ראשון או ילך לישון קודם? לא, זה תלוי מה הוא רוצה יותר. אז לכל אחד בתוך העולם שלו יש מלא רצונות, ויש גם איזו היררכיה, קוראים לזה סדר עדיפות. אז כחברה אנחנו אותו דבר, ואולי הגיע הזמן שנעשה ראורגניזציה בסדר העדיפויות שלנו, ומה שאתה מספר זה בהחלט, צריך להעלות את זה קצת יותר לגמרי בסדר העדיפויות. לגמרי, פשוט שלהתקלח ואז לאכול ואז לישון, לא? זה כאילו נראה לי, איך תאכל מלוכלך? בוודאי, זה נראה לי. זה מה שהארי היה בוחר. נראה לי פשוט. ואולי עוד משפט ש... אז הפריוריטי שלנו צריך להיות חינוך, תרבות, רפואה, ביטחון בתחתית הרשימה אולי, פעם אחת נגיע לסדר העדיפויות הזה, מי יודע, קסם בעולם, בבקשה, ככה. קסם. אתם זוכרים את השורה שאורנה כתבה בדקרת השידור, היא דיברה על מדעי הרוח שנמצאים בנסיגה, לעומת מדעי הרווח שנמצאים בעלייה. מדעי הרוח ומדעי הרווח. דווקא יש לי הרבה מה להגיד על זה, אולי נשמור את זה לתוכנית אחרת, כי זה נושא ששווה לדבר עליו. תודה רבה, באמת, שמואל שאול, תודה רבה על הרב. שבת שלום לכולם, תודה רבה. כיף לפגוש אתכם, שבת שלום. תעלו לצפת, תעלו לרגל, תראו את הארי הקדוש, את קורדוביירו, את קארו, כולם ביחד, קרובים אחד לשני. ביי. כל טוב.